יש איזשהו כאוס בעולם, אנחנו רואים את זה בצורה מאוד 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 ברורה, אנחנו תכף גם מדבר על זה שאנחנו ניגע בעניין של, של משברים, ואיך אנחנו מתמודדים איתם, כי זה שאלות שבאמת כל הזמן עולות, ואנחנו כל אחד גם חווה את זה. אבל חשוב לי להתחיל דווקא בנקודה מסוימת. אחד הדברים שאתה ציינת בתחילת תהליך התשובה שלך, זה אובדן הערכים. עכשיו, כמו שאנחנו רואים היום, וזה משהו שמעניין אותי לשמוע, וגם לתת איזשהם טיפ לצופים, איך אפשר כן לצלוח את זה, כי אנחנו רואים מציאות מאוד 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 מוגברת בדור הזה, שבתים מתפרקים, עניין של שלום בית זה דבר שכמעט אין איש, שאין לו איזושהי מחלוקת חלילה בתוך הבית, או אם זה גידול ילדים וכו'. עכשיו, לי לא זכור שלהורים שלי או בדורות הקודמים, הייתה את אותה התמודדות ואת אותה משברים. אז אחת השאלות שהן נשאלות, מה קורה דווקא עכשיו בדור הזה שפתאום העוצמה והווליום כל כך חזק בעניין של גירושים, בעניין של מחלוקות ושלום בית וכו', ואיך אפשר, איך אפשר בעצם לצלוח את זה ולנהל את זה בצורה, בצורה תקינה? נגיד איזושהי הקדמה קצרה כדי להיכנס לתוך הנושא הזה. בספרי הקבלה והחסידות, הרבה מדנים בשאלה, מהו האדם, או מיהו האדם? הגוף זה לא האדם. הגוף זה מלבוש לאדם. אדם זה החלק הנפשי רוחני שנמצא בתוכנו. כידוע שיש לזה עריכות מאוד גדולה, אבל אם אנחנו מתמצטים את זה ומורידים את זה למציאות שלנו, להבנות שלנו, עיקר מציאות האדם זה מוח ולב. זאת אומרת, זה שכל והרגשות שבלב. החיים שלנו באיזשהו מקום הם התמודדות באיזון בין המוח לבין הלב. המוח ביכולתו לברר את הטוב, את האמת, את הדרך הנכונה. הלב לא, אין לו את האפשרות. הלב זה רגש, והלב רוצה להרגיש, לחוות את חוויית החיים, והתפקיד של המוח זה ללמד את הלב. ברגע שאנחנו לא מתבוננים, או שאנחנו לא מספיק מתבודנים, או שיכול להיות גם צד אחר של הדברים, שהעולם הרגשי שלנו מתעצם. זאת אומרת, כל הרגשות, אנחנו הרבה יותר רגישים, אנחנו הרבה יותר מוצפים ברגשות, ואז גם למחשבה, לכוח המחשבה שבתוכנו, אין יכולת להדריך את הלב בכיוון הנכון שלו. ולמעשה, כמעט כל הבעיות שקורות היום, אם זה בשלום בית, אם זה בחינוך הילדים, אם זה האדם עם עצמו, עם דרכו בחיים. השורש שלהם זה עולם רגשי עוצמתי מאוד, מאוד מאוד, והאדם מתבלבל. הרבה פעמים, אדם, אחד הטעויות, ואם נספיק ניגע בזה, בנקודה הזאת, שאדם משליך החוצה בעצם את מה שקורה בתוכו. כמו שאמר לי בעל לפני כמה חודשים, אמר לי, אשתי כועסת והיא אומרת שאני מכעיס אותה. זה משפט טיפוסי משום, נשמע לי מוכר, אני לא יודע עליו, אבל זה נשמע לי מוכר. אתה יודע, נכון, אבל אתה יודע שיש בו המון, המון חוכמה והמון עומק במשפט הזה. מה זאת אומרת אשתי מכעיסה אותי, אם אשתי כועסת והיא אמרה לי שאני מכעיס אותה, וזה לא דוק עכשיו לגבי בעל בישה וכעס. כאשר צף ועולה בתוכנו כאב, הדבר הראשון שהכאב הזה, הוא מחפש סיבה בחוץ למה קורה לי הדבר הזה. זאת אומרת, מה שאתה בעצם אומר, שהעולם הפנימי שלנו לא מספיק מבורר, ואז המציאות החיצונית היא באה לשקף לנו את החוסר איזון הזה שיש בינינו. ואז זה כבר לא עניין של, של האישה, הילדים וכו', זה עניין שלי עם עצמי. בדיוק. אז זה מה אנחנו בעצם צריכים לעשות? אנחנו צריכים להתבונן ולקחת אחריות, שורה התחתונה. נכון, אבל לפני שאנחנו מדברים על זה, זה קודם כל הבנה, הבנה, שלא השני ולא לא, לא אשתי ולא הילדים שלי ולא האח, גם לא בנט ולא לא משנה מי, לא הם הבעיות שלי. משהו בתוכי קורה. משהו בתוכי קורה. היסוד הראשון זה התבוננות פנימה. בואו נתחיל ללמוד, וזה צריך ללמוד. זה לא דבר פשוט. אנחנו בדור שכל הזמן רגילים החוצה, רגילים להסתכל החוצה ולהתבונן החוצה ולהשליך הכל על הצד השני. הממשלה לא בסדר, האישה לא בסדר, בנט לא בסדר, חיסונים לא בסדר. זאת אומרת, אין, בהרגשה שלי לפחות, אין עניין, אין נקודה של לקיחת אחריות על המקום שלי. הרי כל העניין בחסידות ברסלב, במיוחד אצל רבנו, לא סתם התורה הראשונה שלו, תורה א', מדברת על העניין שאיש הישראלי חייב להתבונן בשכל של כל דבר. זאת אומרת, מה זה אומר? זה אומר שורה תחתונה, שהרי הבורא מדבר איתנו דרך המציאות.
ואם הבורא מדבר איתנו דרך המציאות, אז הוא מנסה להעביר לנו מסר. עכשיו, יש שני דרכים, וזה לא משנה אם זה אישה, ילדים, מצב פוליטי וכו'. עכשיו, יש שני דרכים בעיקרון להתבונן, או להתפתח, או לגדול דרך המסר הזה. אפשרות אחת זה לבוא ולהגיד, אני באמת מתבונן, מה השם רוצה להגיד לי, וחוקר את העניין, ובודק מה אני צריך לשנות, מה אני צריך לעשות כדי לקחת את זה לשלב הבא, או כדי לפתור את הבעיה. אפשרות פחות טובה, שמשם לדעתי מגיעים כל או רוב הבעיות בנפש, לא כל שכן בעיות בשלום בית, שבן אדם אומר, המציאות היא מציאות, אין לה שום קשר לבורא, היא פשוט מציאות. אין מסר עכשיו שהבורא מנסה להעביר לי, זה פשוט איזושהי תקלה, איזשהו בג שהשם הוריד לעולם, ואני עכשיו מתנהל נגד זה. וזה מה שנקרא השלכת אחריות, זאת אומרת, נקודת השינוי אף הוא לא אצלי, היא תמיד בחוץ. עכשיו אני אגיד לך איפה זה מצחיק אותי, דרך אגב, שאנחנו רואים הרבה, להבדיל, אנחנו רואים הרבה, כל מיני פרלמנטים כאלה שיושבים בבתי קפה, אתם מכירו אותם, את האנשים המבוגרים פחות או יותר, שעסוקים זה השגרת חיים שלהם, לקום בבוקר לעיתון ולקפה ולהתמרמם במשך שעה וחצי שלמה, למה המס לא בסדר, למה זה לא בסדר, ואני אומר, רגע, שנייה, רגע, איפה נקודת האחריות שלי, ואיפה אני מבצע את המהלכים שאני צריך לעשות. וזה אותו דבר גם בנושא של זוגיות. זאת אומרת, איפה... כל תחומי החיים שלנו. ממש כל תחומי החיים שלנו. אז עיקר העניין בעיקרון, בעיקר הבעיה ועיקר הסיבה לשלום בית זה שבן אדם מעורער עם עצמו ועולם הפנימי שלו לא מבורר. כן. ואז מה צריך לעשות בעצם? בן אדם צריך להתבונן פנימה? כן. בספרי הקבלה המובא, כוח השכל באדם נקרא בן, וכוח הלב באדם נקרא בת. יש לזה סיבה עמוקה בקבלה, למה זה ככה נקרא. כאשר הבן והבת שבתוכי לא מסתדרים עם עצמם, אז לא יכול להיות שיש שלום בית. כל הבעיות של השלום בית זה בעצם בתוכנו. יש לנו מריבות בין הבן והבת. להרבה פעמים, למשל, ניקח דוגמה מאוד פשוטה. הבן מבין שלאכול 7 שניצלים בסעודה אחת, זה יותר מדי, מספיק 4. הבת שבתוכנו, שזה הרגש, התאווה, לא מסכים איתו. מתחילה להיות מלחמה. בדרך כלל הלב מנצח. כן. הבת מנצחת בתוכנו. ואז מיד, זה משליך מיד החוצה לבעיות של השלום בית וכל מה שקורה לנו בחיים. היסוד הראשון, הנקודה הראשונה, זה בניין שבאמת צריך לבנות אותו ולהתבונן בו הרבה. היסוד הראשון זה קודם כל להבין ולהתחיל ללמוד להתבונן בתוכנו. מה קורה בתוכנו? להכיר את עצמנו. זה ממש הנקודה הראשונה. בתוך זה, חשוב לציין שזה מובא הרבה בספרים, שהדור שלנו חווה את הניסיון הזה, את המקום הזה, בצורה מאוד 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 עוצמתית. כי מה? מה? כי מה? כי זה המקום שאנחנו צריכים, זה התפקיד הרוחני של הדור שלנו. של הבירור, בירור הנפש ברמה כזאת דקה ו... כן, ועוצמתית וכואבת, כן. אתה יודע, הרבה פעמים אני הזכרתי את זה בשיחות, אני זוכר את הדודים שלי, זכרונם לברכה, כבר נפטרו לפני שנים, אז גדלתי איתם. אז אם אני מדבר בגיל לפני 50 שנה וקצת יותר מ-50 שנה, אם אני עכשיו, שאני חושב את זה הרבה פעמים, אני חושב בחיוך, אם הייתי בא לאחד הדודים שלי והייתי אומר לו, דוד, אתה יודע, יש לי איזה בעיה רגשית, אני מאוכזב, אני עצוב, אז... קפקף לראש. לא, הם לא היו, הם לא היו. לא ברמה הזאת. לא ברמה הזאת, אבל, זאת אומרת, לעשות איתו שיחה בסינית, ולעשות איתו שיחה על העולם הרגשי, זה בערך באותו מישור של הבנה מבחינתו. אנחנו דור שמדבר הרבה על הרגשות שלו, ואת יודע, ועל בירורים האלה. אני לא יודע, דרך אגב, כמה זה דבר טוב, ואת יודע שאנחנו גם, לנתח זה דבר טוב. אבל אתה יודע, לפעמים אני מסתכל, אפרופו יש לי ילדים, ברוך השם, הרב יודע, ו... לפעמים אני רואה את הגישה של חלק מההורים בסביבה, שכל דבר הם מרגישים צורך לרצות, להסביר. אתה יודע, לפעמים ילד צריך לקבל הנחיה ממבוגר אחראי, בלי להתערב עכשיו ובלי להתעמק כל כך בעולם הרגשי שלו. זה ילד בסופו של דבר. נכון. אתה צודק מאוד. כשאנחנו לא יודעים בדיוק מה המקום שלנו, מה העבודה שלנו, מגיעים לזה בלבולים נוראים. זה... אתה יודע, איך אמר לי אחד הבחורים בתל אביב, לפני שבועיים או שלושה, אמר לי דבר, אמר לי, תדע לך, הבעיה שלנו זה לא תאוות, זה חסרונות רגשיים. אנחנו הולכים לחפש איך אני ממלא את החסרון הרגשי שלי. זאת אומרת, אם אנחנו מסכמים את הנקודה, את היסוד הראשון, זה צריך לימוד, צריך דרך. זה לא דבר פשוט. צריך דרך ללמוד, להתחיל להתבונן,
במה שקורה בתוכנו. ורוב מה שקורה היום בעולם, רוב מה שקורה היום בעולם, זה בעצם התמודדות של האדם עם העולם הרגשי שלו. הרבה שיגונות, חורבנות, הרבה בתים נהרסים, הרבה ילדים נפגעים, הרבה אנשים עם עצמם הם נפגעים, רק בגלל שהם לא יודעים איך להסתדר נכון עם העולם הרגשי שלהם. זה כמעט... שלהם, לא של הבן זוג. שלהם, שלהם. וברגע שאדם יודע להסתדר עם העולם הרגשי שלו, שזה האיזון הנכון, תכף נפתח קצת את זה יותר, זה האיזון הנכון בין עולם המחשבה שלנו לבין עולם הרגש שלנו, ברגע שאדם יודע להסתדר, הוא יודע גם איך להכיל ולעזור גם לשני. זאת אומרת, כמו שאני אספר לך, לפני, זה היה לפני כמה חודשים, בעל וסיפר לי שאשתו עשתה משהו שלא נראה לו, והוא צדק בזה. לא משהו נורא, לא חורבן העולם, אבל הוא צדק. ואז הוא אמר לי, תגיד, איך אני מתמודד עם זה? אמרתי לו, לפני שאתה שואל איך אתה מתמודד עם זה, עם המציאות שלה, תראה איך אתה מתמודד עם העולם הפנימי שלך. למה? אמרתי לו, תראה, אתה כועס, אתה כולך בהקפדות. אמר לי, נכון, אמת. מה אני צריך לעשות? אז דיברנו על זה. קודם כל, אתה צריך לעשות עבודה עם עצמך. הוא קיבל, אנחנו הרבה פעמים בשיחות. מה זה עבודה עם עצמי? לשאול למה זה כל כך מפריע לי? למה זה מעורר בי את הכעס ואת ההקפדה הכל כך גדולה, לפני שבכלל שאני ניגש לטפל בנושא? כן, כן. זאת אומרת, חייבים לבוא ממקום רגוע פנימי. כי ברגע שאנחנו באים לפתור בעיה, שאנחנו באים עם הצפה רגשית, עם כעס או עם עצבות או עם פחד, או כל תחושה רגשית חזקה עוצמתית, אין ביכולתנו להתמודד באמת עם הנושא, עם הבעיה. קודם כל, אנחנו צריכים להתמודד עם עצמנו. להתמודד עם עצמנו זה לבוא למקום, קודם כל, הרגוע, השלב הפנימי והחיובי. החסידות והקבלה לא מלמדת אותנו על ביטול עולם הרגש, על תיקון עולם הרגש. יש עולם רגש נפלא, שחוויית החיים שלנו זה בעולם הרגש. שמחה, אהבה, רצון לתת, להכיל את השני, זה האמת, זה העולם הרגש האמיתי. לעומת זה, יש עולם רגש שלילי, שזה בעיקר מתמקד סביב שלוש נקודות. כעס והקפדה, פחדים וחרדות, עצבויות ודיכאונות. זה, אמרנו, קצת בבדיחות, אנחנו אומרים, זה שלוש אבות נזיקין בעולם הרגש שלנו. ברגע שאדם מתקן את זה, הוא מתחיל לגלות בתוכו את עולם הרגש החיובי. זה מתחיל להעיר בתוכו, זה קיים בתוכנו, רק זה מכוסה על ידי הרגשות השליליים. אז ממילא, מתחיל להתגלות. אותו בעל, שמכן שאנחנו הרבה בקשר, הוא אמר לי, אני הולך לעשות את העבודה הזאת. הגעתי לעולם הרגש, באמת, אסור לי לדבר איתם מכעס, אסור לי לדבר איתם מהקפדה. הגעתי למקום הזה, עם עצמי, הגעתי לזה. הוא אמר לי, עכשיו, אתה מסכים איתי שיש פה בעיה? אמרתי לו, כן. הוא אמר לי, איך אני מתמודד איתה? אחרי הכל אני כן צריך להתמודד עם זה. אמרתי לו, ככה. ברגע שאתה תבוא למקום הנכון שלך, אתה גם תדע איך להתמודד עם זה. זאת אומרת, כשאדם מגיע לרגיעה הפנימית, לשקט הפנימי, וממילא גם לעולם הרגש החיובי... אז הוא מקבל כבר את הדעת הנכונה ואת העצות הנכונות. אנחנו כבר יודעים את האמת. האמת היא ידועה בתוכנו. היא תתגלה לך כבר. אבל זה יכול להתגלות רק אחרי שכבר שאלת את השאלות הנכונות, לקחת האחריות, ומשם כבר אתה יכול לצאת לדרך. והרבה באמת אנשים לא עושים את זה. זאת אומרת, הרבה אנשים בתוך חלק, בוא נגיד, רובה דרובה של העניין של מחלוקות ושלום בית וכו', מגיע בדיוק מתוך המקום הזה של אני לא עוצר להתבונן איפה זה פוגש אותי ואיפה האחריות שלי, אלא אני קודם כל מאשים, דוחה ומאשים את המציאות, ושם לא יכול להיווצר תיקון. בדיוק. כי שם אנחנו בעיקרון חוזרים על אותו לופ. אז אמרנו, אחד זה להתבונן, נכון, על עצמנו איפה זה פוגש אותנו, לשאול את עצמנו מה האחריות שלי ומה זה בא ללמד אותי. כי אם אנחנו אומרים איך רבנו אומר, שצריך להסתכל על השכל שבכל דבר, אז מה בעצם השם רוצה ללמד אותי דרך אותה סיטואציה? גם אם היא לא נעימה וגם אם היא דרך מחלוקת וכעס על האישה, אז מה השם בעצם רוצה ללמד אותי? ואז רק לאחר שאנחנו שואלים את השאלות האלה ועונים עליהן בעצם, אז אנחנו יכולים לצאת לאיזושהי פעולה, ואז כל פעולה שנעשה ודאי תהיה נכונה, כיוון שהיא הגיעה כבר מתוך מקום מבורר. כן. ובאמת, רוב הבעיות, אנחנו יכולים לפתור אותם. אנחנו יכולים להכיל אותם. אבל אנחנו לא מקשיבים, לא עוצרים להקשיב ולהתבונן. בדיוק. כי ברגע שאנחנו פועלים מתוך העולם הרגשי שלנו, שזה כעס או הקפדה או קנאה או עצבות או פחד,
אז תמיד אני אומר דבר, כלל ראשון, מה שחשבת שאדם, מה שאדם חשב במצב הזה, והחליט לעשות, זה ודאי שקר. מה האמת? אני לא יודע עוד מה האמת. אבל זה ודאי, כל ההחלטות שלנו שבאים מתוך הצפות רגשיות, הן מוטעות. בוא נדבר רגע על הצפות רגשיות. עניין של חרדות ופחדים זה משהו שהוא מאוד, אני יכול להגיד לך שאני נתקל הרבה, גם בכנסים שלי וגם בטיפולים שלי, עניין של חרדות ופחדים זה מכת, זה לא מכת מדינה, זה מכה של כל העולם הזה. אני יכול להגיד לך, הרב עדו יודע, כי הרב מתעסק עם הציבור הרבה יותר ממני, אבל כמות החרדות והפחדים וכמות המשככי, המרגיעים למיניהם, עלתה פלאים, דרך אגב, היום נמצאת במצב של למעלה מ-80% נמצאים על כדורי, יש לך נתון חדש, אני מבין, אני יודע 80% פעם אחרונה, כמה הנתון נמצא היום? 90 ובמגבת עלייה. כן, כבר הגענו לשם. אז אני פעם אחרונה שבדקתי למעלה מ-80% נמצאים תחת כדורי הרגעה או תרופות. לא, בוא ניקח את כל המשככים, מהטבעי. אוקיי. טוב, הרב כבר מחמיר, אני עוד הולך, אני עוד מקל. יש למעלה מ-80% נמצאים תחת השפעה כזו אחרת של משככי כאבים או של תרופות הרגעה כאלה ואחרות, בין אם זה ציפרלקס או קנאביס רפואי או לא רפואי, זאת אומרת, כולם נמצאים תחת איזה שהם משככי כאבים ואופוריות באופן מאוד, מאוד מטריד. השאלה שלי, מה הסיבה שפתאום אנשים נתקלים בכל כך הרבה חרדות ופחדים? כי שוב, אני לא זכור לי, אני לא חייתי בדורות הקודמים, אבל אני יודע שאני הייתי ילד. זה לא היה. הדבר הזה לא היה. לא, זה לא היה. מה קרה? מה קורה במהלך הזמן הזה? אז הוא מסביר.